שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין חרוסת לפסח. המצרכים הם חצי כוס יין אדום מתוק משובח, רבע כפית פפריקה מתוקה, מעט מאוד פפריקה חריפה, רבע כפית קינמון, רבע כפית ציפורן טחון, 3 כפות אגוזים טחונים גס ו200 גרם תמרים מעורכים. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה. אופן ההכנה: אני שמה בסיר על הגז על אש בינונית את היין ומוסיפה את התמרים המעורכים. אני מועכת את התמרים תוך כדי ערבוב מתמיד ומעיכה עד לקבלת רסק התמרים. אני מוסיפה את התבלינים ואת האגוזים הטחונים תוך כדי ערבוב מתמיד. אני תואמת, ואם צריך אני מוסיפה עוד קצת יין. התערובת צריכה להיראות כמו בצק אחיד. מעבירה לצנצנת ומצננת לחלוטין. מכסה במכסה ושומרת במקרר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.